חי באלול, זה ההילולה של הבעל שם טוב. חי בתשרי, ההילולה של רבי נחמן מברסלב. בואו נראה מה אמרו גדולי ישראל על רבי נחמן מברסלב. תקשיבו טוב. הסטייפלר, רבי יעקב ישראל קניאבסקי, אבא של הרב קניאבסקי, הוא רשם הספר הזה, הוא דיבר על ליקוטי מוהר"ן, מעורר אותי ליראת שמיים. והוא אומר, אני רואה, יום שאני לא לומד בו, בספר הזה, בליקוטי מוהר"ן, אני מרגיש חיסרון ביראת שמיים. האדמור מגור, רבי אברהם מרדכי אלתר, אחרי שהיה מסיים בליל פסח את ליל הסדר, היה נוהג ללמוד בספר ליקוטי מוהר"ן. ראש ישיבת מיר, רבי חיים שמואלביץ', היה אומר, על ידי הספר הזה, ליקוטי מוהר"ן, נפתח המוח. והוא אמר, אנחנו עסוקים להקשות, לתרץ, תוספות, והם עסוקים בעבודה תמידית של להירא את השם ולאהבה אותו כל הימים. רבי חיים מצאנז, בעל הדברי חיים, הוא אמר על הספר ליקוטי מוהר"ן, הספר שלי עבור שבת. ככה היה אומר. השפת אמת, רבי יהודה לייב, לפני הפטירה שלו, לפני שהוא נפטר, הוא ביקש שיקריאו לו מהסיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב, והוא אמר שהסיפור האחרון בסיפורי המעשיות של רבי נחמן מברסלב, הוא מרמז לגאולה. רבי מאיר אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה. אחרי שנפטר האדמו"ר רבי מאיר אבוחצירא, הוא נגלה בחלום לאבא שלו, אבא בסאלי, ואמר לו, כל הצדיקים פה בשמיים הולכים לשמוע תורה מרבי נחמן. ככה אמר לו בחלום. רבי אליהו לופיאן פעם אמר על הספרים של רבי נחמן, אלה הם ספרי המוסר האמיתיים, על הספרים של רבי נחמן מברסלב. בעל האורח לחיים, רבי אברהם חיים מזלצ'וב, היה כתב עליו, אדם הגדול בענקים, ואדמהו ואחנהו ולא ידעתיו, הרב הגדול, נר הקדוש, מופת הדור. החזון איש, אור האורות של האמת, היה אומר, הרב בן ציון אפטר סיפר שחזון איש היה מדבר איתו לפעמים על כוחו וגדולתו של רבי נחמן, וכל פעם היה אומר לו, נו, תגיד איזה עוד תורה מהרבי, תגיד לנו עוד משהו מרבי נחמן, החזון איש. רבי אהרון איבלז היה אומר שהמעלה של הספר הזה גבוה עד מאוד, היה אומר ככה, משפט, המעלתו של ספר זה גבוה עד מאוד יהודים כשרים. ככה היה אומר. אסרף, רבי אורי מסטרליסק, אומר, בשעה שאמר תורה על השולחן הטהור, אמר לעצמו, אורי, אורי, איך אתה יכול להגיד דברי תורה כשהליקוטי מוהר"ן יש בעולם? איך אתה לא מתבייש להגיד דברי תורה? יש ליקוטי מוהר"ן בעולם, איך אתה יכול להגיד דברי תורה? ככה היה אומר השרף הקדוש. בעל המכתב מאליהו, הרב דסלר, הוא מביא בספרים שלו הרבה הרבה מדברי רבי נחמן, ובמכתב לבנים שלו הוא מעורר את הילדים שלו ללמוד בספרים של רבי נחמן, הוא אומר להם, תלמדו בספרים של רבי נחמן מברסלב, כדי שתזכו ליראת שמיים. זה בעל המכתב אליהו. רבי אליהו קלצקין מלובלין, כותב, לשבח את רבנו במעלת החוכמה אין בזה, אלא אפס קצהו כפי ערכו הנעלה והנשגב. אנחנו לא מבינים אפילו. רבי אברהם מקליסק, הוא עלה לארץ עם רבי מנחם מנדל מוויטפסבורג, בעל פרי הארץ. רבי נחמן אמר שהוא קדוש. הוא התבטא עליו, הוא אמר, קדוש יאמר לו. איתו חוכמה ודעת אלוקים, השכל היושב בחדרי ליבי. ככה אומר רבי נחמן. רבי אליעזר שולביש, ראש ישיבת לומזה, אומר, מי שמחפש אמת, בסוף הוא מגיע לברסלב. ככה הוא אמר. רבי יואל טייטלבוים, האדמו"ר מסאטמר, הוא אומר, רבי נחמן חזה ברוח קודשו את הניסיונות של הדור שלנו בענייני אמונה, ובזמננו אי אפשר להתחזק אם בספרי קודש אלו, כי בהם נמצאת האמונה האמיתית. ככה אמר האדמו"ר מסאטמר. ועוד הוא אמר, אי אפשר להיות יהודי כשר בלי ללמוד בספרי מוהר"ן מברסלב. בעל הליקוטי מוהר"ן היה מזוכח לגמרי, לכן היה אצלו בחינת ויקנו בו אחיו. מה שכתוב על יוסף הצדיק, רואים אצל האדמו"ר מברסלב יותר רוח הקודש מהצרס של שאר הצדיקים. היה אומר, מי יכול לחזק אותנו? רק רבי נחמן יכול לחזק אותנו במצב הזה שאנחנו נמצאים בו. רבי חיים פלאצ'י, תראו, גדולי הדור, מהחסידות, מהספרדים, מהאשכנזים, כולם, דיברו על רבי נחמן. רבי חיים פלאצ'י, בעל כף החיים, הרבה לצטט מספרי רבי נחמן, וגם היה אומר את התיקון הכללי. היה אומר את התיקון הכללי, בעל כף החיים. בעל המתה אפרים, רבי אפרים זלמן מרגליות, הוא היה אומר, איש קדוש מבין חידות, יודע תעלומות חוכמה ושושן סודות, מפענח נעלמים, מגלה רזין במקרא בתלמוד באגדות, ודבריו עומדים ברומו של עולם. הגאון מצ'יבין היה אומר, רבנו היה העילוי של הרמס. ככה היה אומר לרבי נחמן. רבי דוד יצחק אייזיק מסקליה היה אומר שהוא היה קדוש ישראל. בעל החוכמה מוסר רבי ירוחם לייבוביץ' אומר, ספרי ברסלב הם אש, הם ממש אש. ככה היה אומר. רבי דוד משה מטורצ'קוב אמר שהליקוטי תפילות שלו, הוא התנפח, הוא נהיה יותר עבה מרוב דמעות שהיה בוכה, כשהיה קורא בליקוטי תפילות. רבי דוד שפרבר,
אב בית הדין, בברשו, בליקוטי הלכות, הוא כתב תמונים כל ספרי החסידות. בספר ליקוטי הלכות, של התלמיד שלו, שכתב רבי נתן מברסלב, תמונים כל הספרי החסידות שיש בעולם. הבעל צמח צדיק אמר על אבא שלו בעל התורת חיים, רבי חיים מקסוב, אצל אבא לא ירד ספר ליקוטי מוהר"ן מעל השולחן, תמיד היה על השולחן. תמיד, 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 ספר ליקוטי מוהר"ן היה על השולחן. רבי חיים מקרסני, מתלמידי הבעל שם טוב הקדוש, היה אומר, את העקשנות דקדושה ראו עליו כבר בימי ינקותו. הוא מדבר על רבי נחמן מברסלב. רבי חיים סינבני, מגדול הרבנים של תימן, גדול רבני תימן. מה אמר? הלומד בספריו, יווכח לראות שהמוסר שם הינו גדול ועצום ומפלח כמו חץ בלבבות. בשנותיו האחרונות היה רבי חיים סינבני נוהג לחלק לתלמידים שלו מהספרים של רבי נחמן מברסלב. חילק להם ספרים של רבי נחמן. בעל המנחת אליעזר, רבי אלעזר שפירא ממונקטה, שאמר כשכל העולם יתחילו ללמוד ולעיין בסיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב, יבוא משיח צדקנו. והוא ציווה להדפיס ספר, השתפכות הנפש. אמר תדפיסו ספר, האמרי חיים. כתב שליקוטי מוהר"ן לא ירד מעל השולחן שלו. ואמר על ספר סיפורי המעשיות, חושבים שזה סיפורי מעשיות של רבי נחמן. אומר זה ספר קבלה. זה ספר קבלה, סיפורי מעשיות זה ספר קבלה. רבי יהודה הורוביץ' מזיטקוב היה שולח את התלמידים שלו לשמוע איך אומרים למנצח מזמור, ומן המצר קראתיה לפני תקיעת השופר בבתי הכנסת של החסידות. אמר להם, לכו תשמעו שם, לכו, לכו תשמעו שם אצל ברסלב ותבואו, תגידו לי. ראש ישיבת פורת יוסף, רבי יהודה צדקה. הוא סיפר על סטודנט שצחק על החבר שלו, שהראה לו שרבי נחמן כתב, מי שיסתכל בספר הזה, הוא כתב את זה על ליקוטי מוהר"ן, בעין האמת, יהיה נעשה בעל תשובה גמור. אז הוא הראה את זה לחבר שלו, חבר שלו צריך לצחוק, מה בעל תשובה, מה אתה רוצה ממני? אותו סטודנט, הוא עשה עבודה, התעמק בספרי רבי נחמן, אמר, אני אעשה, אתה יודע מה, אני אעשה עבודה דוקטורט על ספרי רבי נחמן. ולאט לאט נעשה בעל תשובה. סיים הרב צדקה ואמר, תראו מה הכוח של רבי נחמן מברסלב, הרב צדקה. בעל הצדקה צדיק, רבי צדק הכהן מלובלין, הוא כתב ביאורים לספר המידות, יש ספר המידות של רבי נחמן, והוא אמר שהספר הזה הוא חיותי, מקור חיותי. רבי יחיאל יהושע מביאלה היה אומר על רבי נחמן, הוא הרב של הדור הזה. ככה אמר, הוא הרבי של הדור הזה, החוזה מלובלין. רבי יעקב יצחק, אומר הרב המאור הגדול, איש קדוש, מופת הדור, הדברים מעליהם יעידון ויגידו דברי אמת לאמיתו, דברי אלוקים חיים. על רבי נחמן, רבי יצחק מבורקי, כשהביאו לו את הספר ליקוטי מוהר"ן, הוא התמלא כולו בשמחה, לבש את השטריימל, ויצא לקבל את הספר, והיה אצלו כמו יום שמחת תורה. כשבאו להביא לו את הספר ליקוטי מוהר"ן, אמר, רגע, אני צריך להתלבש. יצא לקראת הספר עם ריקודים, שם אותו, התחיל לרקוד איתו, כמו בשמחת תורה, ליקוטי מוהר"ן. בעל החידושי הערים, רבי יצחק מאיר מגור, לקח את הספר סיפורי מעשיות, התעמק בו, וכשהגיע לסיפור של שבעת הקבצנים, מי שמכיר, אז הוא אמר, עד כאן, עוד הבנתי משהו. הלאה, אני כבר לא יודע כלום. לא מבין כלום. בעל עבודת ישראל, רבי ישראל מקוזניץ, היה אומר, איש חי רב פעלים, המאור הגדול, גדול מרבן שמו, דברים נפלאים ונוראו סביביו, דברים ערבים נעימים, חדודים עמוקים מאוד, איש לפי ערכו, להם דומי התהילה, יקרים מפז ומפנינים ורואים להכניסם לפניי ולפנים. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, סנגורם של ישראל, היה אומר, תאמין לי, אם הייתי יודע שהעולם ישמעו בקולי, אם היו שומעים בקולי, הייתי צועק בקול גדול מסוף העולם ועד סופו, שכל מי שרוצה להיות איש כשר וצדיק ועובד השם באמת, יהיה זהיר וזריז להתקרב לרב הקדוש רבי נחמן מברסלב. עוד הוא אמר, איפה שיש משהו אמיתי וטוב, מי שחטף אותו זה רבי נחמן. רבי יצחק לוי מברדיצ'ב, רבי מאיר אבוחצירא, הבן של אבא בסלי הקדוש, על השולחן שלו היו מונחים בקביעות ספרי רבי נחמן מברסלב. ופעם הוא נתן לבת שלו את הספר ליקוטי עצות, והוא אמר לה, כשתהי זקוקה לעצה, בכל עניין, את צריכה עצה, תסתכלי בספר הזה של רבי נחמן, ליקוטי עצות. בעל אמור עיניים, רבי נחום מצ'רנוביל, היה תלמיד של הבעל שם טוב הקדוש, היה כותב, הוא יפה העיניים. פעם אחת שראה את רבי נחמן בימי נעוריו, הוא נבהל מעוצם העירה שהיה על הפנים שלו. והוא אמר שכתוב, למען תהיה יראתו על פניכם, זה רואים אצלו בחוש, אצל רבי נחמן. למען תהיה יראתו על פניכם, ככה כתוב בתורה. על רבי נחמן, על הפנים שלו, היית רואה את זה. רבי משה מרדכי מיללוב כותב, בדף אחד מליקוטי מוהר"ן, יש תמצית של הרבה דברים מספרי חב"ד. ועל התלמיד שלו, רבי נתן, מוהר"נת, הוא אמר, הוא היה בעל המוח הגדול ביותר בחסידות.
רבי נתן מברסלב, התלמיד המגיד ממייזריץ', רבי צבי אריה מאליק, התלמיד של המגיד ממייזריץ', הוא אומר, אני ראיתיו ולא היה לי בו שום השגה, וכפי הנראה צריכים כולנו להתבייש מפניו, ומן המעט הוא לומר עליו, ויחכם מכל האדם. רבי שלום מוסקוביץ' מסאץ' היה אומר, כל דיבור ודיבור שיצא מפיו הקדוש הוא עמוק עמוק מאוד, מלא חוכמה ומוסר ועצות נפלאות ונוראות לתכלית האדם עלי אדמות. משגיח בישיבת חכמי לובלין רבי שמעון, הוא כותב, ליקוטי מוהר"ן זה פירוש על התיקוני זוהר. הוא אומר, ליקוטי מוהר"ן זה פירוש על התיקוני זוהר הקדוש. ועוד אמר, רבי נחמן היה אדם גדול ונורא מאוד. לסיום, יש מחלוקת שלא נגמרת על רבי נחמן. טוב, לא טוב, יש מחלוקת על רבי נחמן. צדיקים, תמיד יש עליהם מחלוקת. בעל התכלת מרדכי, רבי חנוך הניך מרדזין, היה אומר את הדברים, כאילו הוא פונה לרבי נחמן, ומסביר לו למה חולקים עליו. אז הוא היה אומר ככה, היה אומר באוויר, כאילו שהוא פונה לרבי נחמן, הוא אומר, רבי נחמן, למה לא יחלקו עליכם? למה לא יחלקו עליכם? שהרי לקטנים אתם מראים שהם קרובים להשם יתברך, ולגדולים אתם מראים שהם עדיין רחוקים. אז למה לא יחלקו עליכם? והיום יותר מתמיד, גדולים וקטנים מתקרבים לטעום מאור תורתו האלוקי של אור האורות, רבי נחמן מברסלב. והוא עצמו העיד, רבי נחמן מברסלב, הוא העיד, שיתקבל הספר שלי בעולם, תצפה לגאולה. שהספר שלי יתחיל להתפזר בעולם, תתכונן לגאולה. אז היום זה יום ההילולה של רבי נחמן מברסלב, חי בתשרי, יהי רצון שזכותו של רבי נחמן מברסלב יגן בעדנו, ובעד כל ישראל אחינו.